שלום לכולם. הפעם ברצוני להשיב לשאלה שנשאלתי מבחורה שיש לה מחשבות תורדניות, והמחשבה התורדנית הספציפית שמטרידה אותה היא שהיא שמעה משפט שאומר שהעולם שלנו זה 90% סבל ו-10% הנאה, ובכל פעם שהיא נזכרת במשפט הזה היא חובה סוג של פחד וחרדה. אולי הדבר הזה באמת נכון, אולי באמת החיים שלנו הם 90% סבל ורק 10% הנאה. והיא אומרת, אם באמת החיים זה רק 10% הנאה ו-90% סבל, אז בשביל מה בעצם לחיות? וכל פעם שהיא נזכרת בדבר הזה היא בעצם חובה סוג של פחד וחרדה. והשאלה שלה זה בעצם, האם הדבר הזה נכון? ובעצם איך להתמודד עם המחשבה הזאת? והתשובה לשאלה הזאת, בעצם יש פה שתי שאלות בתוך השאלה הזאת. השאלה האחת זה איך מתמודדים עם מחשבה תורדנית ואיך מתמודדים עם פחד, והשאלה השנייה זה האם באמת מצד האמת החיים הם 90% סבל ו-10% הנאה. ונתחיל הפעם דווקא מהנושא של המחשבות התורדניות והפחדים. אם נסתכל נראה שיש בעולם שני סוגי פחדים. יש פחדים אמיתיים ויש פחדים לא אמיתיים. מה זאת אומרת? לדוגמה, בן אדם רואה מולו אש, הוא מפחד מהאש, אוקיי, זה פחד אמיתי. אבל בן אדם שמדמיין מולו אש ואין מולו אש, הוא מפחד מאש שלא קיימת, זה נקרא פחד לא אמיתי. עכשיו, פחד אמיתי כמובן שהוא טוב. אם בן אדם יש מולו אש והוא יראה את האש ולא יפחד ממנה, אז הוא לא ישרוד, אז זה פחד בסדר. אבל פחד לא אמיתי, אם בן אדם רק מדמיין מולו אש ואין מולו אש, אז זה לא בסדר. זאת אומרת שבשלב הראשון כשיש לבן אדם פחד, מה שהוא בעצם צריך לעשות זה לבדוק האם הפחד הזה אמיתי או לא אמיתי. וכל מחשבה תורדנית שיש אותה לאדם, האדם צריך לבדוק האם הדבר הזה הוא אמיתי או לא. כי אם הוא אמיתי, אז באמת יש פה איזה משהו שמטריד. איך להתמודד איתו זה שאלה אחרת, אבל אם זה לא אמיתי אז אפשר להיפטר ממנו בקלות. זאת אומרת שהקו המנחה הכללי לגבי נושא של איך להיפטר מחרדות, וכמובן שזה נושא בפני עצמו לגבי איך להתמודד עם חרדות ומחשבות תורדניות, אבל הקו הכללי הוא שבן אדם בשלב הראשון צריך לנסות לברר את האמת. מה האמת? האם באמת הבעיה הזאת קיימת, או שאני רק מדמיין איזה בעיה שהיא לא באמת קיימת? ומה שזה אומר בעצם לגבי השאלה שלנו, הבחורה בעצם שאלה, אני כל פעם שעולה לה בראש המשפט שהחיים זה 90% סבל ו-10% הנאה, והדבר הזה גורם לה לחרדה, מקפיץ לה את השאלה של מה היא תכלית החיים וכו' וכו'. ויש לי פה בשורה טובה ובשורה לא טובה. וכמובן שבסוף הבשורה הטובה לוקחת את הבשורה הלא טובה. והבשורה הלא טובה היא שהחיים הם לא 90% סבל, החיים הם 100% סבל. אבל מצד שני, גם החיים הם 100% הנאה. זאת אומרת, בעולם שלנו יש שתי מחלקות. יש את מחלקת הסבל בלי שום הנאה, ויש את מחלקת ההנאה. עכשיו, וזה או שבן אדם 100% סובל או שבן אדם 100% נהנה. עכשיו ישר מי ששומע ישר שואל מה זאת אומרת, אבל יש רגעים שאני סובל ויש רגעים שאני נהנה. אבל מי שבאמת יתבונן בדבר הזה יראה שמה שנקרא אצל האדם הנאה זה בכלל סוג של סבל. זאת אומרת שכל ההנאות שנראות לאדם כהנאה, זה בכלל סוג, זה לא יותר מאשר סוג של סבל מאוד מתוחכם. כי העולם הזה זה הגיהנום. מה שסיפרו שיש גיהנום, זה הגיהנום. פה, איפה הגיהנום? מי שרוצה לדעת מה קורה בגיהנום, יכול להסתכל סביבו פה בכדור הארץ ולדעת מה קורה בגיהנום. עכשיו, מה זאת אומרת? טוב, גיהנום לצורך העניין, הוא ביטוי למקום שבו רע לאדם. אז במקום ואם פה רע לאדם קצת, אז בגיהנום יהיה לו רע הרבה. אוקיי? גיהנום הוא ביטוי לתחושת רע. גן עדן זה ביטוי לתחושת טוב. מה עושים בגן עדן? מה קורה בגן עדן זה של האחרת? מה קורה בגיהנום זה של האחרת? אבל גן עדן וגיהנום, בסופו של דבר, הם ביטוי לתחושת טוב ורע. אם האדם טוב לו, אז הוא בגן עדן. אם האדם רע לו, הוא בגיהנום, וזה לא באמת משנה מה קורה שם. עכשיו, מה זה טוב ורע? טוב ורע זה הכל תלוי ברצון של הבן אדם. אם קורה לאדם איזה משהו והאדם רוצה אותו, זה נקרא טוב, לאדם. ואם קורה לאדם משהו והוא לא רוצה אותו, זה נקרא רע. אפילו לדוגמה, נגיד, ניקח את השואה. השואה הייתה דבר רע. אבל עבור לדוגמה, מי שרצה שיהיה שואה, עבור נגיד היטלר שרצה להשמיד יהודים, מבחינתו השואה בכלל הייתה דבר טוב. זאת אומרת, נגיד שעכשיו בן אדם רב עם חברו.
עכשיו, בבן אדם נגיד חוטף מכה מהחבר שלו, עכשיו, הוא שנתן את המכה, מבחינתו זה שהוא קיבל מכה זה טוב, אבל הוא שקיבל את המכה, מבחינתו לקבל את המכה זה רע, הכל תלוי ברצון של הבן אדם. אם הבן אדם רוצה את הדבר זה טוב, אם הבן אדם לא רוצה את הדבר זה רע. וזה בעצם אומר ש... ומה זה בעצם אומר? זה אומר בעצם שגיהנום, איך יכולים לעשות לבן אדם גיהנום? על ידי זה שיוצרים פער גדול בין מה שהוא רוצה לבין מה שקיים. ככל שהאדם רוצה יותר, כך הוא נמצא יותר בגיהנום. ככל שבן אדם פחות רוצה, הוא נמצא יותר בגן עדן. ותכף נסביר את העניין לעומקו. עכשיו, אם נסתכל על הדבר, נראה שבעולם שלנו יש טוב ורע, יש סבל והנאה. עכשיו נלך על החשיבה הרווחת שיש סבל והנאה, ונסביר בעצם למה הסבל וההנאה הם בכלל סבל בלבד, הם רק 100% של סבל. אחר כך נסביר איך אפשר להגיע ל-100% הנאה, אבל בעיקרון החיים שלנו, גם מה שנקרא טוב וגם מה שנקרא רע, שניהם זה רע. ונסביר למה שניהם זה רע. אם בעולם שלנו היה רק טוב, מה שבן אדם קורא לו טוב, לא היה אפשר להרגיש רע. אם יש רק טוב, אם כל מה שבן אדם רוצה יש לו, אז הוא אף פעם לא יכול להרגיש רע. ואם היה בעולם שלנו רק רע, גם אז בן אדם לא היה יכול להרגיש רע. כי אם יש רק רע וכל מה שקורה לבן אדם, הבן אדם לא רוצה אותו, אז ממילא בן אדם, מתי בן אדם מרגיש רע? כאשר יש איזה מצב והוא רוצה שיהיה לו טוב. זאת אומרת, הרע נוצר מכך שבן אדם רוצה שיהיה לו טוב. אם עכשיו נגיד מתעללים בבן אדם, הבן אדם לא אכפת לו, אומר לא, אני לא רוצה שיפסיקו להתעלל בי, אז זה טוב לו שמתעללים בו. עכשיו, נגיד שעכשיו בן אדם חולה, בן אדם אומר, ובן אדם מרגיש רע, למה בן אדם שהוא חולה הוא מרגיש רע? כי הוא רוצה להיות בריא. דיינו, יש מצב בריא שזה נקרא טוב, יש מצב חולה שזה נקרא רע, ובן אדם שהוא חולה והוא רוצה להיות טוב, אז הוא מרגיש רע, והוא רוצה להיות בריא שזה נקרא טוב, אז הוא מרגיש רע מכך שהוא חולה. וזה בעצם אומר שאם לא היה בעולם שלנו טוב, גם לא היה בעולם שלנו רע. זאת אומרת, אם בן אדם נגיד היה חולה, והוא היה יודע שגם שהוא יהיה בריא הוא ירגיש רע באותו מידה, אז הוא לא היה מרגיש רע מכך שהוא חולה. כי למה? כי מכך שאני חולה אני לא יכול להרגיש רע, כי גם אם אני לא יכול אני ארגיש רע. אז ממילא, אם זה לא משנה אם אני חולה או לא חולה, אז אני ממילא הרצון של האדם להיות בריא מתבטל, ואז ממילא הוא לא מרגיש רע מכך שהוא חולה. יכול להיות שהוא ירגיש רע, יכול להיות שהוא ירגיש רע מכך שהוא יגיד כן, אבל למה אין דבר בעולם טוב? זה יכול להיות. אבל כעיקרון, כל זמן שיש טוב, יש גם רע. זאת אומרת, אנשים בדרך כלל חושבים שהרע קיים כדי שיהיה טוב. אומרים, אם יהיה לך טוב ולא יהיה רע, אתה לא תדע להעריך לטוב. שזה כשעצמו לא כל כך נכון, כי בתיאוריה בן אדם יכול להיות רק בטוב ועדיין להעריך את הטוב, ובעיקרון ברמה הלוגית יכול להיות רק טוב. זה לא מחויב המציאות שיהיה רע כדי להעריך את הטוב. בן אדם יכול להכיר את ערך הטוב גם בלי שיהיה רע. אבל כאן עכשיו אנחנו נחדש משהו אחר. לא רק מהפרספקטיבה שאומרת שהרע נוצר כדי שבן אדם יעריך את הטוב, אז עכשיו נגיד דבר הפוך, הטוב נוצר כדי שבן אדם יסבול. זאת אומרת, אם בעולם שלנו היה רק רע, בן אדם לא היה סובל. זאת אומרת, אם בן אדם היה קם בבוקר וכל מה שהיה קורה לו סביבו, הוא היה מרגיש שזה רע, הוא לא היה סובל משום דבר. לא רק שהוא לא היה סובל, הוא גם היה בכלל נהנה. כי הסבל נוצר מכך שהאדם רוצה דבר טוב. בן אדם רוצה להרגיש טוב, לכן הוא מרגיש רע. עכשיו, ברגע שבן אדם חושב שיש בעולם דבר אחד טוב, באותו רגע הוא מתחיל להרגיש רע. אם אין לו את אותו הדבר הטוב. זאת אומרת, אם בן אדם היה חושב שיש רק טוב, אז הוא היה תמיד מרגיש טוב. אם בן אדם היה חושב שיש רק רע, הוא גם היה מרגיש רק טוב. כי אם יש רק רע, אז מה שייך לרצות משהו אחר? יש רק רע, אין אפשרות. עכשיו, כשאני אומר שאם בן אדם היה חושב שיש רק רע, הוא היה מאושר, אני לא מתכוון לומר אם בן אדם היה חושב שהכל רע ויש פוטנציאל שיהיה טוב. כי אפילו אם בן אדם חושב שיש פוטנציאל שיהיה טוב, גם אז הוא ירגיש רע. כי הוא אומר, נכון שעכשיו הכל רע, אבל עדיין יכול להיות שיהיה פוטנציאל שיהיה טוב, ואז רע לו מכך שהפוטנציאל שיהיה טוב לא מתממש. אבל אם בן אדם היה תופס את המציאות בצורה כזו שכל מה שקורה זה רע, ואין אפילו פוטנציאל הכי קטן שיהיה טוב, אז באותו רגע הרצון שלו שיהיה טוב היה מתבטל, ואז ממילא הוא היה מרגיש טוב. כי כשאתה לא רוצה שום דבר, ממילא אתה מרגיש טוב, או לפחות אתה לא מרגיש רע. מה אתה מרגיש? זה שאלה אחרת, אבל רע אתה לא מרגיש.